מה זאת אומרת אתה לא רוצה להתחתן איתי? דייט שני, את כבר מדליקה את ציר הלחץ. אה, אני מלחיצה אותך קורקי? ואני עשיתי קעקוע שלנו על כל הגב. איזה מטומטמת. מי זאת? משפחת אלבן, הנה תראי. נתקע להם האינטרנט. ככה זה כשכולם יחד גולשים בכל הסמארטפונים והטאבלטים. לא יעזור להם גם 1,000 מגה. אתה חונק לעצמך את המרשתת. אתה לא תשים להם את הקבל דתיים, אתה שומע אותי? אז מי ישים? אין לי ברירה. אם גולשים מכמה מכשירים במקביל, לא סוחב אינטרנט רגיל. זו אקסיומה. זה הרינגטון שלי. תשאירי טיר. בזכות הקבל התת-ימי, לקוחות רשת הפאוור NGN גולשים בביצועים מהטובים ביותר גם בגלישה מכמה מכשירים במקביל. למבצע סוף הקיץ? חייגו עכשיו, בזק בינלאומי.